ורבה. זה אותה. הדובר הבא הוא רם לוי מסדנת יובל נאמן למדע, טכנולוגיה וביטחון, שידבר על היבט, די מעניין שקרה לנו במבצע הזה, וזה אחד האירועים שבהם ראינו שהצד השני, במקרה הזה זה החמאס, שהוא לא יודע מי יודע מה איזה מעצמה טכנולוגית יוצאת מן הכלל, מפעיל נגדנו בין היתר טכניקות של הלוחמה המודרנית שנוגעות לסיפורים של השתלטות על טלוויזיה, לוחמה פסיכולוגית וכיוצא בזה. יהיה לנו שתי הרצאות בנושא הזה, הראשונה של רם. רם, בבקשה. אני רוצה לדבר בזמן שיש לי על איך השתלט חמאס על השידורים של ערוץ 10 וערוץ 2 במהלך עמוד ענן. סליחה? אוקיי. איך הוא עשה את זה? ואותי מעניינת השאלה גם הטכנית איך הוא עשה את זה, אבל יותר מעניינת אותי השאלה איך הוא עשה את זה כשידענו שהוא הולך לעשות את זה. ואני מקווה שנצטרך לספק קצת נתונים שיסבירו למה אני טוען את הטענה הזאת. אז השתלטות השידורים, או באנגלית אנטי-ברודקאסטינג, כלי פוליטי, נעשה בו שימוש מאז שיש שידורים אלקטרומגנטיים, רדיו, טלוויזיה, הם עושים את זה אפילו באמצעות אינטרנט, משתמשים בו כדי לעשות מניפולציה או למנוע שידורים לציבור. אפשר לעשות את זה באמצעות לוחמה אלקטרונית, אנחנו משדרים אות יותר חזק מהאות שהצד השני שומע, וככה אנחנו גורמים לו לשמוע אותנו, שאנחנו משבשים אותו. אני אכנס לפרטים על הטכניקה הזאת, כי הטכניקה שהחמאס עושה בשימוש. אפשר באמצעים קינטיים, אפשר להפציץ את תחנות הקרקע או את תחנות או את אולפני הטלוויזיה. זה לא תמיד עובד, כמו במקרה של חמאס, בעופרת יצוקה הפציצו את האולפנים שלהם, את אל-אקצא, ואז הם עברו לשדר מאולפנים מאולתרים. גם את אל-מנאר ניסינו להפציץ ולא הצלחנו, אבל זה אפשרי. אפשר להשתלט על תחנות הטלוויזיה, האמריקאים עושים את זה הרבה, פשוט מגיעים לתחנה, כובשים אותה במרכאות ושמים את הקריין של הצד של האויב במקום שלנו, במקום של האויב. והיום יש כבר אמצעים קיברנטיים, אפשר לתקוף את המחשבים של תחנת הקרקע ולהשתיל שם שידורים משלנו או את תחנת הקרקע הלוויינית. ואלה כל מיני טכניקות שחלקן מתוחכמות יותר וחלקן פחות. וגם בתוך הלמד א' יש טכניקות שיותר קל להשתמש בהן ואחרות, ואני אפרט קצת יותר. אבל מה שחשוב לי להדגיש כבר עכשיו, זה שהשתלטות על שידורי טלוויזיה לוויינים לא אומר שמשתלטים על הלוויין. זה אומר שאנחנו עושים משהו אחר, ועכשיו אני אכנס קצת ויסביר למה זה. אז למה בעצם יש בעיה? קודם כל, כי בזמן עימות, אז המוטיבציה להשתלט על השידורים של היריב הולכת וגדלה. כמעט כולם עושים את זה, אנחנו עושים את זה לחמאס, חמאס עושה את זה לנו, האיראנים עושים את זה לבי-בי-סי בפרסית מדי שבוע. הוטלו עליהם סנקציות לאחרונה, הורידו אותם הלוויינים של הצרפתים והאמריקאים. מה? לא, האיראנים עושים את זה, והסינים עושים את זה. מה שאני אומר שבזמן עימות, יש הרבה גורמים שיש להם מוטיבציה, ולכן זה קורה הרבה. הלוויינים שבהם נעשה שימוש, יש להם אלומה רחבה מאוד, ולכן זה כדאי ואפילו אפקטיבי להשתלט על השידורים האלה. אותם לוויינים הם לוויינים שבדרך כלל יש להם טכנולוגיה מיושנת, קשה להגן עליהם, ולכן כל מי שנמצא באזור שבו אפשר לשדר ללוויין אות לגיטימי, גם יכול לשדר אות לא לגיטימי, ואז להפריע או להשתלט על השידורים. להקן את האות, זה סיפור לא פשוט בכלל, יש יכולות כאלה, אבל זה לא פשוט, זה די יקר, וגם התוקפים יודעים את זה. וידע כבר קיים, יש אפילו סרטים באינטרנט שמסבירים איך לעשות את זה, הציוד הוא די זול, ציוד שמשמש לשידורי טלוויזיה מהשטח, כמו אולפנים, או אם הייתם רואים את אותם מסעיות של הרשות השנייה בחוץ, מספיק שמכוונים את התדר לתדר אחר, ואנחנו כבר מפריעים למי שימצא בתדר הזה, וזה זמין וקל. הצבא האמריקאי עשה אפילו ניסוי, והראה שב-1,500 דולר הם יכולים לעשות שיבושים שמפריעים לשידורים בלוויינים גאוסטציונריים.
החמאס מודע לזה היטב, וזה גם חלק מהתפיסה שלו בעימות האסימטרי נגד ישראל. יש להם מטרה להודד את ההתנגדות ולשדר שידורים שיעלו את המורל של הלוחמים שלו. הם מנהלים מעין קרב ג'יהדי כדי להשאיר את התחנות האלה פעילות. גם חיזבאללה עושה אותו דבר, ועשה אותו דבר במלחמת לבנון השנייה. וחלק מהתכנים שמשדרים בערוצים שלהם מכוונים כלפינו. הם גם מצהירים שהיום המצלמה יותר חשובה מהם, או לא פחות חשובה, מהקלצ'ניקוב והטילים והרקדות שמשתמשים בהם. גם הם מודעים לחשיבות של המלחמה על ה-hearts and mind, על המוחות והלבבות, כחלק מתהליך הדלגיטימציה נגד ישראל. הם משתמשים בשידורי טלוויזיה לבינים ככלי. יש להם שלושה ערוצים, אחד זה ערוץ אל-אקצה, זה ערוץ המרכזי, ערוץ אל-קודס שמשודר מלבנון, ופלסטין אליהום שמשודר גם כן מעזה. שלושה ערוצים, זה עולה המון כסף, ככל הנראה מי שתומך בהם זה איראן, גם בציוד וגם בידע וגם ביכולת לתחזק את כל התשתית הזאת. והם משתמשים בזה גם כדי להפיץ פרופגנדה, גם כדי לייצר פחד, ובעיקר באחרי עימות כדי לספר איזשהו סיפור ניצחון, שעליו התווכחתם קודם וקטונתי מלהביע את דעתי פה. וכמו שאמרתי, איראן, מכיוון שהיא מאוד מנוסה בשיבושים לוויינים, היא תומכת בחמאס. איראן משבשת את הלוויינים האירופאים והאמריקאים באופן קבוע. ועכשיו אנחנו נראה סרטון קצר שהפיק ה-BBC עבורנו. עכשיו אנחנו נראה אותו. אז תודה ל-BBC שהפיקו עברנו את הסרטון. יש כמה דברים שה-BBC לא מדייקים בהם. הראשון זה שלא תמיד זה לא חוקי. במצבים של מלחמה זה דווקא כן חוקי. כל עוד לא פוגעים בלוויין. הערוץ שמשתלטים עליו הוא נחשב רכוש של היריב, ולכן מותר לפגוע בו, בדיוק כמו שמותר לפגוע לפי הדין הבינלאומי במתקנים של ארגון טרור או של ארגון שמולו נלחמים. ויש מה לעשות, ואני גם הולך לדבר גם על זה אחר כך. אז זה קצת יותר פרטים. כשאנחנו מדברים על שיבוש או השתלטות, על שידור, למעשה אנחנו מדברים על תחרות בין שתי אותות. יש לנו אות מקורי, ויש לנו אות שאמור לשבש או להשתלט על האות, ואנחנו מתחרים על מה הממיר בקצה קולט. זאת אומרת, אנחנו לא תוקפים את הלוויין, אנחנו רוצים שיגיעו שתי אותות, והממיר יקלוט את האות שלנו. איך זה נראה? יש לנו שני אנשים שמדברים, זה ממש ככה, או שתי אנטנות שמשדרות, ופתאום נכנס מישהו עם עוד יותר חזק ומפריע לזה שדיבר וקודם שמענו אותו ועכשיו אנחנו שומעים אותו לסירוגים. זאת אומרת, מישהו מפריע לנו. אז את הדוגמה של איך זה נראה, כבר ראיתם קודם בקליפ, אז אין טעם לחזור על זה. ובהשתלטות זה פשוט לעשות אותו דבר רק בעוצמה יותר גבוהה. רק מה? כאן אני ממש מחכה את הפרמטרים של האות המקורי, והפרמטרים האלה הם ידועים מכיוון ש...
ככה אני יודע לקלוט אותו, ולכן אם אני יודע לקלוט אותו, אני גם יודע לזייף את האות המקורי, ואני משדר את אותו דבר, או ללוויין או ישירות לצלחת, והממיר בקצה קולט אותי, הוא יודע לפענח את הפרמטרים, ואז להציג במקום את השידור המקורי, את השידור שלי, ואם אני מספיק חכם, אז אני גם גורם לזה לראות אותו דבר. ברוב המקרים זה לא המצב. אבל זה בפירוש לא להשתלט על הלוויין, זה להתחרות על מה הממיר בקצה קולט. אז איך זה נראה מבחינת ארכיטקטורה? ככה נראית פחות או יותר ארכיטקטורות שידורים לציבור לוויינים. יש לנו בדרך כלל מקור שנמצא שם מצד שמאל שלכם בקצה, זה האולפן טלוויזיה. הוא מייצר את השידורים, ואת השידורים שלו הוא מעביר או בסיב או באמצעות הזנה לוויינית לתחנה, שמה שיוסע זה אגרגציה של כל השידורים ביחד, ומעלה מספר שידורים במה שקוראים בוקה. זה זר של שידורים, זה בדרך כלל בין 10 ל-12 שידורים ביחד, והם כולם משודרים באותו תדר. הממיר בבית יודע לפתוח את התדר הזה, הוא יודע להסתכל איזה ערוצים יש שם, וככה אנחנו גם יודעים כשאנחנו מדפדפים מה שם הערוץ, איזה נתונים יש לערוץ שאותו ספק לוויני בחר לתת לנו, וזה פחות או יותר איך שזה נראה. וכשאני רוצה להשתלט, יש לי שתי אופציות. האופציה הראשונה היא שאני מתחרה על האות. שיבשו לי את הדיבור. אני מתחרה על האות שעולה ללוויין. זאת אומרת, אם אני מגיע בעוצמה יותר חזקה ממנו, אז הלוויין שכל מה שהוא עושה זה מראה, הוא ממיר תדר, ולפעמים קצת מגביר את העוצמה, אז הוא יעשה את אותה פעולה גם עבור האות שלי, והממיר בקצה ישמע אותי יותר חזק, או שהוא לא ישמע את האות המקורי מספיק טוב, כדי לפענח אותו ולהעביר תמונה רציפה. וזה מה שחמאס עשה לנו. דרך יותר מסובכת, אולי אפילו אפשר להגיד טיפה יותר אלגנית וחוקית, זה לא לפגוע בלוויין עצמו, אלא להעמיד קרון עם אנטנה רצינית, ולשדר בעוצמה מאוד חזקה מהקרקע. היתרון הוא שככה אנחנו לא מסתבכים עם מישהו מפעיל לווייני, וזה בשטח מאוד מוגדר ומצומצם וברור. החיסרון הוא שהשטח הזה מאוד מוקדם וברור, ובדרך כלל הוא מאוד מאוד קטן. צריך להשקיע הרבה מאוד כסף במשדרים מאוד מאוד חזקים כדי להגיע לאיזושהי אפקטיביות, ואני לא מאמין שאפשר לעמוד מחוץ לעזה ולשבש את כל עזה עם כמה קרונות עם משדרים כאלה. אפשר גם לעשות את זה עם מטוס שעובר באמצע. לאמריקאים יש כזה מטוס שנקרא, תכף אני אזכר איך הוא נקרא, ואז המטוס הזה פשוט עובר בזווית שבו האות מהלוויין לאנטנה יורד ומשדר במקומו עוד חלופי בעוצמה יותר חזקה, או שהוא משבש אותו, וככה הממירים שקולטים את השידור מחליפים את האות באות המקורי. אז איך אנחנו קולטים טלוויזיה? לנו יש ארבע, יש אפילו אופציה חמישית, רק שהיא לא כתובה פה. אז הראשונה זה יס. יס משתמשת בלווייני עמוס, משתמש בלווייני עמוס 2 ו-3. היא מעלה חבילות שידורים, בתוך החבילות האלה כל הנתונים של מה מותר לנו לקלוט ומה אסור לנו לקלוט מופיעים, והם מסודרים בצורה כזאת שתמיד הממיר יודע איפה נמצא ערוץ 2 ואיפה נמצאים כל הערוצים האחרים, ומה מותר לנו לראות ומה אסור לנו לראות. נורא קשה לפגוע בזה, בגלל שאנחנו לא יודעים איזה ערוץ נמצא באיזה משיב, מכיוון שמי שמחליט את זה, זה החברה, זה מפעילת הלוויין, ויכולה גם לשנות את הסדר ולהודיע לכל הממירים שהסדר השתנה. אות עושה דבר, פשוט מעבירה את השידורים באמצעות הכבלים, היא לא עוברת בכלל דרך הלוויין, אלא אם כן יש שידורים שמגיעים מהלוויין, אבל כל השידורים של ערוץ, השידורים הישראלים, לא עוברים דרך הלוויין כאשר הם מגיעים לאות, וגם לא כאשר הם מגיעים ל-YES, ולכן הם פחות רגישים לפגיעה מהסוג הזה. עידן פלוס זה אותו שירות של שידורים דיגיטליים קרקעיים, מערך של אנטנות שמפוזר בכל הארץ, ואנחנו יכולים לשים אמיר עם אנטנה קטנה, שהיא לא עובדת, אז קונים אנטנה טיפה יותר גדולה, ואז קולטים את השידורים, הם באיכות דיגיטלית. כדי להשתלט עליהם צריך לשים אנטנה שהיא משדרת בעוצמה יותר חזקה באזור שממנו משדרת האנטנה המקורית, ואז הטווח הוא גם כן מאוד קטן, ולא כל כך כדאי להתעסק עם זה, וזה לא ממש אפקטיבי, גם אין הרבה אנשים שקולטים את זה. האופציה האחרונה, שגם היא לא ממש פופולרית, והרייטינג שלה הוא די נמוך, אבל היא עדיין קיימת, זה האופציה שמה שאנחנו קוראים free-to-air. הרשות השנייה משדרת את כל החבילת ערוצים הזאת, די נחמד, בחינם, דרך הלוויין גם כן,
ואז אפשר לקנות במחיר סמלי של קצת יותר מ-1,000 שקל, צלחת קטנה, להתקין בבית, בהתקנה חד פעמית, ולקלוט את השידורים האלה באופן חינם ובאיכות גבוהה, וליהנות משידורים לוויינים. וזה מה שהחמאס עשה. הוא תקף, או יותר נכון, ניסה לשבש ולהשתלט על השידורים האלה. אז איך הוא עושה את זה? הוא אוסף את כל הנתונים, כל הנתונים מופיעים באינטרנט, אתם יכולים לראות אותם פה למטה, זה נתוני שידור, למעלה זה איפה נמצאת תחנת הקרקע, אפשר גם לראות את גודל האנטנה, הציור הזה באמצע זה לאן מגיעה האלומה, שיש אפילו תמונות של איך נראות הצלחות האלה. וזה מה שצריך, צריך ניידת שידור עם אנטנה בגודל של 1.20 מטר, לשדר אותה למקום הנכון ולפגוע. וככה נראה הסיגנל. הסיגנל הזה זה סיגנל DVB רגיל, מה שאתם רואים באמצע זה הסיגנל של הרשות השנייה, וזה מעופרת יצוקה כבר, זה לא מעמוד ענן. ושימו לב, ככה נראה קלין קרייר, שהמטרה שלי פשוט להפריע לאות כולו, ואז אי אפשר לקלוט אותו, והוא מתחיל לראות משובש. יותר קל לעשות את זה מאשר את זה, שזה מה שהם עשו לנו, שככה נראית השתלטות. פשוט משדרים סיגנל בעוצמה הרבה יותר חזקה מהסיגנל המקורי, ולמעשה ככה מחליפים תוכן אחד בתוכן אחר. וכדי למנוע את זה, מה שתחנת הקרקע עושה, זה מעלה את השידור בעוצמה קצת יותר גבוהה ממה שמהספק שיכול לשדר התוקף, ולמעשה היא עושה למעשה שיבוש לשיבוש, או השתלטות על ההשתלטות, ובגלל זה ההשתלטות ערכה רק פרק זמן של משהו כמו חצי שעה. והנה אתם רואים, הנה מה שנקרא פרוגרם ID, כל מי שהיה מדפדף בממיר היה רואה את השם קסאם, מה שכנראה נותן לנו אינדיקציה שמדובר בקסאם טלוויזיוני, וככה זה נראה. רגע, אני. ככה נראית ההשתלטות. אתם רואים? חברים... זה פריצה על הקנה עשרה, זה מחנה שייכים. שקלו חמאס פרצו על הקנה עשרה, ערוץ עשר, הישראלי. עמדת כלול בת. והנה, השידור חוזר ברגע שמעלים את חזרת העוצמה, אז השידור חוזר לשידור המקורי. בקנה השני... אוקיי. אז איך חמאס עשה את זה? אז קודם כל, כמו שאמרנו, הידע קיים, ולכן אין שום בעיה להשיג אותו, ובטח אם יש לך סיוע מאיראן של אלופת העולם בשיבושים, אז זה קל. ההקשר כמובן הוא הקשר של מבצע עמוד ענן, ולכן קל להניח שמי שירצה לעשות את זה, זה מי שנלחמים מולו, כי הוא רוצה להעביר מסר לאויב הציוני. ולכן, וגם מוטיבציה קיימת, מכיוון שאנחנו עשינו את זה קודם. זאת אומרת, ישראל השתלטה, או יותר נכון, על פי פרסומים זרים, ישראל השתלטה על שידורי הטלוויזיה של החמאס, ולכן לחמאס יש אינטרס להחזיר לנו, ומה הוא יעשה? הוא ישתלט איך שהכי נוח לו, באמצעות זה שהוא תוקף את השידורים הלוויינים בלוויין עמוס. גם התוכן הוא מאוד דומה לתכנים שפרסמו בעצמם באינטרנט, הקריינות, העברית הלא מדויקת, ההתגרות אפילו, לכן זה גם כן מעיל על זה שכנראה מדובר בחמאס. הציוד קיים, וקיימות כאלה ניידות בעזה, אין שום בעיה לשים עליהם את היד. יותר מזה, מכיוון שעוצמת השידור לא הייתה גבוהה מספיק, אז אפשר להניח שמדובר בניידת קטנה עם מגברי הספק בעוצמות לא גבוהות מדי ואנטנות לא רחבות מדי, כי תוך זמן קצר היה אפשר פשוט לעלות הספקים אצלנו ולפתור את הבעיה. אם היה מדובר ביריב טיפה יותר עיקש ומתוחכם ובעל ידע ואמצעים, כן, שזה היה טיפה יותר מסובך. עזה נמצאת באלומה של השידור העולה ללוויין, ולכן גם קל להם לעשות את זה, הם לא צריכים להשקיע יותר מדי הספקים, ויש להם ניסיון קודם, הם עשו לנו את זה בעופרת יצוקה, ולכן לא הייתה שום בעיה להניח שהם גם יעשו לנו את זה בעמוד ענן. אז מה אפשר לעשות? קודם כל לאתר את הסיגנל ולתקוף אותו. זה דבר לגיטימי במלחמה, אפשר לעשות את זה, זה נעשה במקומות אחרים בעולם, וזה מה שאפשר לעשות. כמובן, להגביר את הסיגנל ולהתכונן לזה, כי לדעת שהם הולכים לעשות את זה, וגם זה נעשה רק באיזשהו דילי של חצי שעה. אפשר לקודד את האות המקורי ולתרגל כל מיני נהלים שבהם מהר מתחילים לעבור לתדרים אחרים, או מסתתרים בתדרים אחרים ומודיעים לציבור, אבל זה טיפה יותר מסובך, ולכן זה משהו שקשה לעשות אותו. מוטב היה פשוט לעקן את מקור השידור ולהפציץ אותו.
אז לסיכום, חמאס השתלט פעם שנייה על השידורים של הרשות השנייה. יכולנו לדעת את זה מראש ויכולנו להתמודד עם זה. זה קל לעשות את זה ומאוד קשה להתגונן נגד השתלטויות מהסוג הזה. אנחנו כנראה צריכים גישה טיפה יותר פרואקטיבית כדי להתגונן עם האיומים האלה, כי הם לא הולכים להיעלם. וכדי להרתיע כאלה שרוצים לעשות את זה בעתיד, צריך לתפוס אחד ולהראות לו שאנחנו מסוגלים לתפוס אותו ולעשות את זה מהר. זהו, תודה רבה.